ביקורת לקוח סמוי, חדשה במעקב, ציון 11 מ-10, בעבר זה היה 10 מ-10, למוסך נרון מוטורס בפתח תקווה. כל הצוות, בלי יוצא מן הכלל, החל מהמזכירות, דרך מומחי הדיאגנוסטיקה, דרך זה שמקבל את הרכב, ועד למנהל המוסך, מעולים. אני מאוד ממליץ למי שיש לו רכבים של מיצובישי ושל יונדאי שיגיע למוסך. וכמובן, לא לשכוח לעשות מועדון. כרטיס מועדון נותן הרבה הטבות ונקרא טופ.